ולמי מאיתנו שבוחר להישאר כאן בצפון? רן, בוא נתחיל לטייל. הלנה, מה שלומך? רן בר מוזי. פינת הטיולים, קדימה. כן. קדימה. איזה כיף פינת טיולים ככה בסוף שבוע, אז באמת, שבת באמת הפך פחה לפנינו. הפך פחה עד כדי כך שמחר הולכים להיות רוחות סוערות, כמו שכבר ראינו מקודם, וגם גשמים, וביום שבת כבר שרב. מה קורה, תגיד לי, עם המזג האוויר הזה? דני רופ השתגע. וזה אומר שזה זמן טוב לעשות ספורט. למה דווקא ספורט? אנחנו זוכרים מה קרה במרתון תל אביב, היה אבדות, אפילו מישהו נפטר, ומחר הולך להיות לנו את המרתון הראשון מסוגו בגולן, אולטרה מרתון, לא סתם מרתון. מה זה אומר אולטרה מרתון? אולטרה מרתון זה בכמה מסלולים, הגדול שבהם הוא 100 קילומטרים. אנחנו רואים בתמונות את המרתון שהיה בצבריה, מכיוון שאין לנו עדיין מרתון מגולן, כי הראשון מסוגו יארך רק היום. סתם. נכון, אז אמרנו, מרתון צפוני ברמת הגולן, וזה יקרה לאורך חטווי שביל ישראל, בין ערים, ודיות ונחלים. אנחנו רואים ברקע, כמו שאמרנו, את מרתון צבריה. שזה ענפים הכי יפים. הכי יפים, תכף. אני קצת משוחדת, כן, אבל זה באמת מקום מדהים. את משוחדת ובצדק, נכון, פשוט ככה. היציאה הראשונה זה בלילה שבין חמישי לשישי בחצות. הריצה מתחילה למרגלות היישוב נמרוד. שם המקצה הארוך הוא 100 קילומטרים. המשמעות של 100 קילומטרים זה אומר 12 שעות ריצה לאנשים שהם פחות מקצוענים, 8 שעות לאנשים היותר מקצוענים. את בטח תסיים את זה בשבע שעות. טוב, ספורט זה לא בדיוק הקטע שלי, אז בוא נעבור למשהו שהוא עם פחות גשם. כן. יום שבת. יום שבת. יום שבת יש לנו את נחל סניר. יום שבת, כמו שאמרנו, יש שרב, נחל סניר, נחל חרמון, נחל חצבני, כמו שקוראים לו בני דודינו הערבים. האורך של הנחל 65 קילומטרים, מתחיל בכלל בלבנון, רק החלק התחתון שלו, מכפר רג'ר ועד לחיבור עם נחל דן ליד קיבוץ שדה נחמיה, הוא של ישראל. המסלול מתחיל בגשר הצינורות. זה מקום מקסים ונורא נורא מטויל, וככה, אני לפחות, כל פעם שאני שם, אני לא לבד. נכון, יש שם פארק, ואם שואלים אותי, באופן אישי הייתי ממליץ גם להורים שמגיעים הילדים, יש כל מיני חוברות הסברה שהרשות הגנים והטבע מחלקות להורים, ואז גם אפשר להפוך את זה לפעילות לכל המשפחה. מומלץ, מומלץ, מומלץ. תודה רבה לך, רן בר מעוז. שבת שלום.